שלום וברכה, יסודות בלימוד פנימיות התורה, פרשת צו, התורה האדם ומה שביניהם. מה על האדם לעשות כדי לשנות את מצבו? באופן רגיל אדם נמצא במצב שאינו רצוי לו. ישנם שינויים רבים שאדם יכול לעשות. אך השינוי החשוב ביותר, העמוק ביותר, הוא במחשבתו. על כן ראוי לאדם להבין מהי המחשבה אותה עליו לשפר. מציג בעל הסולם את השאלה בהקדמת ספר הזוהר אות י"ג. זאת אומרת, הוא אומר שעיקר השינוי במחשבה, דהיינו בפנימיות, בתודעה. אבל מה האדם צריך לשנות? מה הוא צריך לשפר? שואל, האם המחשבה היא חוכמה או בינה? ואלו דברי בעל הסולם. ודע כי לפעמים נקרא בזוהר השם מחשבה על החוכמה, ופעמים על הבינה. והעניין הוא כי מחשבה פירושו הנוקבה דחוכמה. ועל כן יש לכנותה בשם חוכמה, כי היא נוקבה דחוכמה. אמנם מעצם בחינתה, הנה בינה ולא חוכמה כנ"ל. אכן אין הבינה נקראת בשם מחשבה, רק בהיותה בחינת ראש, ביחד עם החוכמה וזכור זה. כפי המתבאר בהבנה דברי בעל הסולם, שהמחשבה היא חיסרון המתקיים בחוכמה. אמנם חוכמה היא דבר שלם, אך כאשר מלכות עולה להיות נקבה לחוכמה, בצמצום ב', היא נקראת בינה. היות שהבינה היא נקבה לחוכמה. כאשר היא בעלת חיסרון, כתוצאה ממלכות שעלתה לשם, על כן נקראת במצב זה הבינה מחשבה. המחשבה היא חיסרון המצוי בחוכמה. אדם, אני תכף אסביר, אם האדם מבין שיש לו חיסרון בחוכמה, עליו לייצר מחשבה. לעתים המחשבה תורדת את האדם, ולעתים האדם צריך לייצר את המחשבה באופן מודע. כאשר המחשבה באה מיצר הרע, באה בניגוד לתכליתו של האדם, עליו למגרה. המחשבה היא המקור לכל ההתפשטות של ההרגשה המצויה בלב האדם. אם נמגר את ההרגשה במקורה, דהיינו במחשבה, אזי נוכל לתקן עצמנו כראויים לתכליתנו. אז אמר פה, שהזוהר לפעמים קורא לחוכמה מחשבה ולפעמים לבינה. אם כך, המחשבה היא חוכמה או בינה? אומר המחשבה זה הנוקבה של חוכמה. אבל מעצם בחינתה, הנוקבה דחוכמה היא בינה ולא חוכמה. לכן הבינה היא נקראת מחשבה רק שהיא ביחד בחינת ראש עם החוכמה. וכפי שבעל הסולם מסביר את דברי הזוהר, זאת אומרת, מתוך דבריו, מלכות זה חיסרון, ומלכות עלתה לבינה. אז החיסרון לחוכמה נקרא מחשבה. חוכמה היא דבר שלם, ובינה זה חיסרון לחוכמה. רואים גם בספירות, בתפיסת המציאות, שהחוכמה זה כמו הכלל, הדבר השלם הגולמי המגיע מלמעלה, והבינה זה התבוננות וראיית הפרטים וחלוקתם כדי להבין את החוכמה. היום אנחנו מורכבים מגוף ונשמה, פנימיות וחיצוניות. סליחה. אז אנחנו צריכים גם את החיסרון
וגם את הכלל, גם את השלם וגם את החסר. לכן, אנחנו צריכים את שניהם כדי שזה יהיה מחשבה. אז המחשבה אם ככה היא חיסרון המצוי בחוכמה. ואם האדם מבין שיש לו חיסרון לחוכמה, הוא צריך לייצר מזה מחשבה. מחשבה זה גם נקרא מוח שווא, כמו אור חוזר. יש מחשבות גם מצד הגוף, מחשבות מקולקלות. יש מחשבות אוטומטיות, יש מחשבות שהאדם מפעיל אותם על ידי בחירה, עבודה, החלטה ויגיעה, עליהם אנחנו רוצים לדבר ואותם לפתח. כי המחשבה מעלה את האדם מהגוף. בהמה זה מלשון במה, המחשבה באוטומטית. אבל האדם, המחשבה שלו, היא צריכה להיות בחירית, אמונית. ואם בעצם נעשה תיקון במחשבה, זאת אומרת, בתפיסה, בתודעה, אז זה התיקון הראוי, כי אז זה גם יתפשט לנו בסוף להרגשה ללב. כי במקור המחשבה היא המקור לכל ההתפשטות של הרגשות. זה אפילו עובד ככה מבחינה ביולוגית, אבל זה עובד ככה מבחינה רוחנית, כי הכל עובר דרך הכלל, הראש, הפנימיות. רק, יש גם בחינת, זה לעומת זה עשה אלוקים, אז יש את הקליפה. אז כנגד זה יש גם את הראש של הקליפה. והחוקים הם אותם חוקים. אבל הראש של הקליפה, סופו להיקראת, כי הוא נוגד את האמת, נוגד את הפנימיות. אבל הראש של הקדושה, סופו להתקיים, ולחבר אותנו לעליון שלנו, לבורא, מעלה מעלה. לא פירט פה הרבה, אז אני לא אכנס לזה פה. אבל יש הרבה מקומות שדיברנו והרחבנו על כל עניין המחשבה שבאדם. מחשבה זה גם כנגד צד הראש. לכן זה נקרא מוח שווא, כי זה מה שהאדם דוחה, מתנגד, וזה מאפשר לו להיות מודע ולהיות שותף. אבל יש את המחשבה הבהמית, כאילו, זה לא ראוי לי כרגע מחשבה. זה שם מושאל, אבל אנחנו מדברים בקדושה, לכן המחשבה המדוברת זה חיסרון לחוכמה. מהי הדרך הטובה ביותר למגר מחשבה רעה? תשובה לשרפה באש, לשרפה באש. אש הוא קו שמאל. היות וכאשר אדם חוטא, יצר הרע מסיתו לכך, והוא שורף עצמו בשלהבת יצר הרע. דהיינו בהשתוקקות של יצר הרע. מלשון של הב. תף. תף זה 400. רצון גדול. על כן יש למגר או להחליף אש זו באש טהורה על מזבח רצונו של האדם. כנגד אש דקליפה, שזה ההשתוקקות של הטומאה, יש את האש דקדושה שהיא מחלה את הפרטיות. השרפה היא ויתור על הרצון. היוצר חיכוך פנימי בין בית רצונות. החיובי כנגד השלילי. החיכוך הנוצר הוא האש. את צריכה למגר את אש התאווה הבאה מיצר הרע. על כן א' אחד האדם מהמלחמה ביצר הרע, מלחמה יוצרת אש, שהאדם בפנימיותו אינו רוצה בה. היות והוא מחפש את השלום והשלווה. ללא מלחמה לא יגיע השלום, והקם להורגך, השכם להורגו. זאת אומרת, אם לא תשרוף את האויב, הוא ישרוף אותך. החיכוך הפנימי הזה הוא כוח יצחק אבינו מידת הגבורה, קו שמאל. אז מה אמר לנו כאן? מה הדרך הטובה למגר מחשבה רעה? לפי הכלל, כבולעו כך פולטו. כמו שהמחשבה הרעה באה באש התאווה, ככה באש התורה. אבל צריך לייצר את אש התורה הזאת. איך מייצרים את אש התורה הזאת? על ידי החיכוך, על ידי המלחמה ביצר הרע. כמו שמחככים בית אבנים, בית אבנות,
נוצרת אש. אותו דבר, אבל בנפש האדם. זה הגבורה דקדושה. אז זה כוח שהאדם צריך לפתח ולקנות בתוכו, זה קיים בו כשורש, כיצחק אבינו. רגע, אני רואה שאתה בסדר. אוקיי. אמר פה עוד, שהאדם לא מחפש את האש, כי מצד טבעו של העצלות הוא נמשך למנוחה, שלווה, שלום. אבל זה מעורב בעצלות, בתאווה, בחוסר רצון להתייגע. לכן השלום האמיתי והשלווה האמיתית זה לא רק בימין, כמו שרואים בתורות אחרות, אלא אם אני מגיע לשלווה והשלום מתוך השמאל, זה התיקון האמיתי. לכן, אמרנו את זה בחנוכה, תחי אדמון בצל צלמון. תראו את זה שם. אוקיי. פה הסתיימו היסודות, אני אקרא קטע קטן מתוך השאלה, כי זה נוגע ביסוד מעט. אומר הזוהר הקדוש, אין צו אלא עבודה זרה, דהיינו סטרא אחרא. צו המבטא את האישה, שהיא עבודה זרה, מצריך את האדם לעשות את עבודת השמירה הנקרא יראת השם. למה היא עבודה זרה? לא מדובר על אישה גשמית. אתה יכול להתבטא בזה, אבל לא מדובר על זה. כי ההשתוקקות, הלב של האדם, במקום לעבודת הרז, הוא נוטה לעבודת הזר, דהיינו לקבל לעצמו. האדם צריך לזרז את עצמו לעבודה זו. ואין זירוז אלא במקום עצלות. עכשיו, העצלות יש בה המון המון מדרגות. יש עצלות של ילד קטן, יש עצלות של אדם שגדל, ויש עצלות שצריך לבוא, לעבוד לא בשביל השכר, אז העצלות כבדה. כמו בכוכבים, יש מדד כזה לכוח המשיכה, נראה לי ב-G, לא זוכר. אז ככל שהכוכב גדול יותר או צפוף יותר, אם נדייק, כוח המשיכה שלו הרבה יותר גדול. זאת אומרת, לקפוץ בכוכב אחר שכוח המשיכה בו חזק, זה יכול להיות פי 10 יותר קשה מלקפוץ בכדור הארץ. לכן כל אחד נמצא בכדור תודעתי אחר. אחד לקום לתפילה, מרגיש את זה כ100 קילו, והשני מרגיש תענוג לקום לתפילה. זה יכול להיות שזה רשע וזה צדיק, או שזה קם כי הוא רוצה לקבל לעצמו, וזה רוצה לקום לשם שמיים, ואז מאוד קשה לו. אבל זה דווקא טוב, בבחינת התורה ניתנה מתוך החושך. לכן כל אחד יש לו עצלות, וזה לא עצלות פיזית, כי יכול להיות שיהיה לך כוח ללכת למכון כושר, אבל אין לך כוח ללמוד תורה. ולפעמים זה מקרין לך גם על הגשמיות, כי עשיו הוא עייף וחלש ורעב. אז בסוף, בלי יעקב גם את הגשמיות הוא לא מצליח להחזיק. אבל, עדיין, כל אחד יש לו את העצלות שלו, וגם אותה הוא צריך לתקן. ויש עצלות, יש כוכבים מאוד כבדים בו, נגיד. העצלות נובעת מהנוחות המתקיימת במקום בו האדם נמצא. אז זה בדרך כלל. יש גם עצלות שנובעת בזה שהאדם חלש, איבד את כל הכוחות שלו, לא רואה מה יצא לו מזה, ואז אין לו כוח לזוז. הסברנו את זה בקליפ, מזווית יפה, לך אל נמלה עצל, הרי דרכה וחכם, השלימו את זה שם. העצל אינו מעוניין להזיז עצמו, כל תנועה מצריכה שינוי מקום, שינוי רצון. אם האדם נמצא במקום מסוים, אם הוא לא רואה בברור את ההנאה שיכול להשיג מהמקום החדש, הוא אינו מוכן להזיז עצמו למקום החדש. מה יזיז את האדם למקום החדש? זירוז. עכשיו, הרבה פעמים מאירים לנו גלגלי עזר, העירו דקיק מלמעלה, וזה כאילו סוג של שמירה כדי שנזוז. אבל מתישהו לוקחים לאדם את הגלגלי עזר, כדי שיתחיל לעבוד באמת, ואז אין לו מקום לזוז. אין לו כוח לזוז. ואז מה שפעם היה לו קל לקום לתפילה, עכשיו זה מאוד מאוד קשה לו. מה הוא יעשה? כי הוא לא רואה את ההנאה שתצא לו מזה. הסתירו לו את זה, קיבלו לו את השלטר, כדי לקדם אותו, אבל הוא לא מרגיש ככה, הוא מרגיש מפורק לגמרי. או אם אדם רוצה להעביר שיעור אפילו, אין לו כוח. מה יעשה?
זירוז, בחינת זר. היות והרצון אליו צריך להגיע, זר הוא לאדם. יש במילה זו גם את בחינת הרז. יפה. הסוד, שמתוך שלא לשמה אפשר להגיע ללשמה. לשם כך אדם צריך ללחוץ על עצמו, לזרז את עצמו לעבודה זו שאין היא טבעית לו. אז למה הצו הזה? כי הגוף יבלע אותנו. אנחנו חייבים להילחם בו. בקליפה. מעל טבענו, מעל כוח העצלות. להזדרז. לכן, צריכים להיות חזקים, ללחוץ על עצמנו, לזרז את עצמנו, להשיג את בחינת הרז. מה הרז? שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. דהיינו, שאתה יכול להתחיל לעבוד מתוך זה שתקבל, אתה יכול להתחיל מתוך זה שתקבל, אבל שזה לא יהיה המטרה, זה יהיה אמצעי. ואחרי זה, הסברנו את זה בקליפת לבן וקליפת עשיו, האדם צריך לבדוק את עצמו, ולראות אם הוא עשה את זה לשם שמיים. אבל הרבה פעמים יצר הרע בא אליו ברמאות. אתה לא עושה לשם שמיים, אז למה לך לקום? למה לך לעבוד? זה לא שווה כלום. והצדק עמו, כי באמת זה לא שווה כלום אם זה לא לשמה. אבל נאמר מתוך שלא לשמה בא לשמה, זה לא שקר, זאת האמת. לכן, צריך להזדרז. מה? להגיע ללשמה. שנייה רגע. כל היום הודעות. צריך להזדרז להגיע ללשמה, וזה הרז שהאדם צריך לשים אליו לב. וזה גם ייתן לו את הכוח לעשות את התנועה. זה ייתן לו את התקווה. אהיה אשר אהיה. אין לי הנאה בקדושה עדיין. אבל אני מכין את עצמי, אני מתאמן. משם לקבל את הכוח מהתקווה, שאני אוכל להגיע ללשמה. ויש תענוג אדיר בלשמה. פשוט הוא לא מורגש. במצרים. אבל אם אני אעשה את זה בשביל התענוג, אז פספסתי את העניין. אז באמת מצב שהוא לא פשוט. שנזכה לעבודת רז, שזה נקרא לשמה, ולא לעבודת זר, שזה נקרא שלא לשמה, שעומד בפני עצמו. אבל כן מותר, לא לשמה שמביא ללשמה. וזה עניין הזירוז. תזדרז, לפעול את הלא לשמה, אבל תזדרז להגיע ללשמה. יפה. אוקיי, אני אקרא את הסיכום, את השאר אפשר לראות בספר. על האדם לזרז עצמו ליצירת ההתלהבות לעבודת השם כנגד להבת יצר הרע. להבת יצר הרע. עליו למצוא תחבולות ראויות לעורר את הכהן שבו, את קו ימין שבתוכו, ללכת למעלה מהדעת הרגילה המורגשת שלו. התחבולה הכללית היא שמטרתו תבער בתוכו תדיר. האדם למצוא מדריך וסביבה שיגרמו לו לאי שקט, שיכריחו אותו לעבודה. העבודה היא הקרבת רצונו באופן שלם, עד להגעה לדבקות אמיתית בבורא עולם. אמן. בעזרת השם שנזכה להזדרז להגיע ללשמה ולדרוש תפילה אמיתית ולהתגבר על העצלות ולקבל כוחות לעבודה. העצלות זה לא רק לקום בבוקר, זה יכול להיות לקיים מצוות, ללמוד. ועיקר העצלות זה גם בנפש, שאתה לא מכוון את הנפש לדבר, אתה עושה את זה טכנית מבחוץ כדי לגמור עם זה. שנזכה לעבודת רז, אמן ואמן, תודה רבה.